שלום לכולם, יש לנו שיעור מבוא לתרגילי כפל. אז בואו נתחיל. יש לנו ככה, שאלה ראשונה, תעקבו אחרי התכלת, צבע תכלת יש לי היום. כמה הם אחד פעמים תפוח? ציירו אחד פעמים תפוח. אז הנה אני ציירתי לכם תפוח אחד שווה לתפוח אחד. איך כותבים את התרגיל? כותבים 1 כפול 1 שווה ל-1. אמרנו ש-1 זה הכופל, שהוא מונה את מספר הפעמים שנחזור על אותה יחידה. כפול 1 זה הנכפל, הנכפל הוא היחידה שעליה חוזרים, ו-1, כאן התוצאה, המכפלה, היא תוצאה של פעולת הכפל. ואמרנו גם שלמכפלה ולנכפל יש תמיד אותו שם, אותו כינוי. פה, במקרה שלנו, זה תפוח. וגם כאן זה תפוח. ונעבור הלאה. התרגיל הבא. השאלה השנייה אומרת, כמה הם שני פעמים תפוח אחד? ציירו שני פעמים תפוח. שתי פעמים תפוח. אז אני... אתם רואים? הבאתי תפוח אחד ועוד תפוח אחד. כמה פעמים שמתי אותם? שתי פעמים, נכון? פעמיים. שתי פעמים. תפוח אחד. שווה, התוצאה היא שני תפוחים. זה אומר, אתם רואים את השניים האלה כאן בצד שמאל? השניים האלה אומרים שתי פעמים. הוא מונה את מספר הפעמים שאנחנו חוזרים על אותה יחידה. היחידה היא תפוח אחד. אז פה יש לנו את הנכפל, זה היחידה שעליה אנחנו חוזרים, ופה יש לנו את המכפלה. ושתיים זה הכופל, זה מונה את מספר הפעמים שאנחנו חוזרים על אותה יחידה. אז התשובה כאן היא שני תפוחים, נכון? שאלה 3. תעצרו עכשיו את ההקלטה ותראו אם אתם יכולים לעצור, לפתור את זה בעצמכם. כמה הם 1 פעמים 2 תפוחים? ציירו 1 פעמים 2 תפוחים. אז הנה ציירתי לכם. אתם רואים 2 תפוחים. ולמה הם שווים? ל-2 תפוחים, נכון? מה יש לנו פה? פעם אחת. זה הכופל שלנו. הוא מונה את מספר הפעמים. זה פעם אחת. פעם אחת מה? פעם אחת, 2 תפוחים. זה הנכפל. שווה למכפלה. אז פה אתם רואים את המסקנה. כאן יש מסקנה, באדום. התוצאה של 2 פעמים תפוח ושל 1 פעמים 2 תפוחים זהה, אבל המשמעות שונה. אתם רואים, גם פה קיבלנו 2 תפוחים, וגם כאן קיבלנו 2 תפוחים. זאת אומרת, 1 כפול 2 שווה ל-2 כפול 1. זה שווה ל-2. כי 1 כפול 2 זה 2, ו-2 כפול 1 זה 2. אבל המשמעות שונה. מה המשמעות? היה לי תפוח 1. קיבלתי עוד תפוח. התוצאה היא 2 תפוחים. אבל כאן... בשאלה 3, מלכתחילה היו לי 2 תפוחים. זה בכלל משהו אחר. היו לי 2 תפוחים, לא הייתי צריכה לקבל שום דבר. אז בקיצור, התוצאה זהה, אבל המשמעות שונה. נעבור הלאה. יש לכם תרגיל? תנסו לענות עליו. התרגיל אומר ככה. כמה הם 3 פעמים 1 תפוח? ציירו 3 פעמים תפוח. אז כותבים תרגיל ואומרים מה אומרים. תעצרו עכשיו את ההקלטה ותראו אם אתם יודעים לענות על השאלות האלה. כאן כתוב לי בשאלה השנייה, כמה הם 4 פעמים תפוח 1? ציירו 4 פעמים תפוח. כותבים תרגיל ואומרים. אז אחרי שחזרתם, אנחנו יכולים לעשות את זה ביחד. מה שאנחנו נעשה זה ככה.
ניקח את התפוח הזה ונצייר שלושה תפוחים. אחד, שניים, שלושה. וכאן אמרו לנו כמה הם ארבע פעמים תפוח אחד. ניקח את התפוח הזה, שני תפוחים, שלושה תפוחים, ארבעה תפוחים, הנה. אחד, שניים, שלושה, ארבעה. ארבע תפוחים. ועכשיו מה שנעשה זה נשכפל אותם. ומה נשים ביניהם? אתם במחברת גם יכולים לעשות בדיוק את מה שאני עושה. אתם רואים מה אני עושה? אני עכשיו אקח צבע ואראה לכם איך אני מתקדמת מפה. אמרו לי כמה הם, שלוש פעמים תפוח אחד. אז אני כאן יודעת שיש לי תפוח אחד ועוד אחד ועוד אחד, וזה שווה לשלוש פעמים תפוח. ומה אמרו לי פה? כמה הם ארבע פעמים תפוח. אז כאן אני מוסיפה ואני כותבת שווה. ומה עשיתי? כמה פעמים חזרתי על התפוח הבודד הזה? שלוש פעמים. כמה פעמים חזרתי על התפוח החיבור הזה? כמה פעמים חזרתי עליו? חיברתי תפוח ועוד תפוח, נכון? ארבע פעמים. כמה תפוחים קיבלתי פה? שלושה תפוחים. וכמה תפוחים קיבלתי כאן? ארבעה תפוחים. עכשיו אני צריכה לכתוב תרגיל. אמרו לי שלוש פעמים תפוח שווה לשלושה תפוחים. כאן אמרו לי ארבע פעמים תפוח שווה לארבע תפוחים. אז השלוש הזה כאן, השלוש שכתבתי כאן הוא מספר הפעמים, נכון? הפעמים. הארבע שכתבתי כאן הוא גם מספר הפעמים. והאחד הוא תפוח, נכון? והשלוש הוא גם תפוח, הוא תפוחים בעצם. האחד הוא תפוח, זה אותו שם, אתם רואים? למכפלה ולנכפל יש תמיד אותו שם, תפוחים. כן? זה כאן יש לי כופל, הוא אומר לי את מספר הפעמים, וגם ארבע הוא כופל. אחד, התפוח הזה הוא הנכפל, וגם התפוח הזה הוא הנכפל. התוצאה היא המכפלה, וגם פה ארבע היא המכפלה. ואני מסבירה לכם את זה כי זה מאוד חשוב להמשך, שתבינו מה אתם עושים. כן? ומה יש לנו כאן בשאלה האחרונה? ציירו שתי פעמים. שואלים אותי כמה הם פעמיים שלושה תפוחים, ופה כמה הם שלוש פעמים שני תפוחים. ציירו פעמיים שלושה תפוחים וציירו שלוש פעמים שני תפוחים. אז אומרים לי, מה אומרים לי בעצם לעשות? שתי פעמים שלושה תפוחים. כאן אומרים לי שלוש פעמים שני תפוחים. זה מה שאומרים לי, נכון? אז פה יהיה לי, איך זה ייראה? שתי פעמים שלושה תפוחים. אז זה שלוש ועוד שלוש, נכון? פה יש לי שתי פעמים. וכאן אומרים לי שתיים ועוד שתיים ועוד שתיים. אז מה אומרים לי? שלוש פעמים, נכון? שתיים ועוד שתיים ועוד שתיים שווה לשש, שלוש ועוד שלוש שווה לשש,
אבל שתבינו מה אומרים לי. שתי פעמים שלושה תפוחים. ואני אראה לכם איך עושים את זה. אנחנו ניקח את התפוח הזה ונשכפל אותו. פה יש לנו שלושה תפוחים, נכון? ואנחנו נשכפל את זה שוב. פה יש לנו שוב שלושה תפוחים, אתם רואים? כאן נשכפל גם את זה. יש לנו את התוצאה. שלוש, שלושה תפוחים, ארבעה, חמישה ושישה. ומה שאמרו לנו בעצם, זה ציירו שתי פעמים, אתם רואים? שתי פעמים שלושה תפוחים. יש לי פה שלושה תפוחים ועוד שלושה תפוחים, שווים לשישה. כמה פעמים? שתי פעמים. אתם רואים? ועכשיו נעשה אותו דבר, אבל עם שלוש פעמים, שני תפוחים. אז אנחנו נעתיק את זה. יופי. וניקח עוד קצת. יופי. אז יש לנו ככה, תפוח אחד ועוד תפוח, זה שני תפוחים. תפוח אחד ועוד תפוח, זה עוד שני תפוחים. ותפוח אחד ועוד תפוח, זה עוד שני תפוחים. וכאן אין לי מספיק, אז אני אוסיף. והם כולם יהיו שווים לשישה תפוחים, נכון? אז הנה, כבר אני שמה לכם את זה ככה. מה שאמרו לי כאן, אמרו לי, קודם אני אקח את. אז אמרו לי, שני תפוחים ועוד שני תפוחים ועוד שני תפוחים שווה לשישה תפוחים. שני תפוחים זה אלה. אתם רואים? זה קבוצה של שני תפוחים ועוד קבוצה של שני תפוחים. כמה פעמים חזרנו על הקבוצה הזאת של שני תפוחים? נכון? שלוש פעמים. אתם רואים? אז אם אנחנו חוזרים על קבוצה של שלושה תפוחים פעמיים, אתם רואים? אנחנו מקבלים אותו דבר, אותה תוצאה, כמו שאנחנו חוזרים שלוש פעמים על שני תפוחים. מקווה שזה ברור, ומקווה שנהנתם, ולהתראות בשיעור הבא.